אני ממש שמחה ומתרגשת להזמין את יזם ההייטק, המרצה וממובילי המאבק, משה רדמן! טוב, לפני שעליתי הודיעו לי שהלילה יצאו בכל הארץ 300,000 איש, 150,000 כאן! אז אני רוצה להתחיל מלהשמיע לקנאים הקיצוניים בשלטון איך נשמעים 150,000 אזרחים זועמים. ערב טוב קפלן! אני רוצה לפנות הערב אליכם, מאות אלפי ציונים אוהבי הארץ, שדגל ישראל מונח באיקון בכניסה לביתכם וערכי מגילת העצמאות חקוקים בלבכם. הגענו לרגע המבחן. אנחנו נכנסים לחודש שבמהלכו יוכרע האם ישראל מתדרדרת להיות דיקטטורה אלימה וקנאית או נשארת דמוקרטיה, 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 דמוקרטיה. רגע, יש לנו תקלות טכניות. אסור לנו לתת לסכר הזה להיפרץ, ואסור לנו לאפשר לחוק הדיקטטורה הראשון לעבור. לא לביטול עילת הסבירות, לא לחוק המעצרים המינהליים, ולא לשום חוק דיקטטורי אחר. עכשיו שאלתי את זה אתמול גם באולפני הטלוויזיה, אני רוצה לשאול גם אתכם שאלה שלא קיבלתי עליה תשובה. איזה פעולות בלתי סבירות בצורה קיצונית הממשלה הזו רוצה להעביר עד כדי כך שהיא כל כך מפחדת מעילת אי הסבירות? ולמה הם מעבירים חוק מעצרים מינהליים שמאפשר לשר טרוריסט מורשע לחתום לבד ועל דעת עצמו על שלילת זכויות בסיס של אזרחי המדינה בצורה שאין דומה לה באף מדינה דמוקרטית בעולם. זו טעות קצת נאיבית לחשוב שאם הם יעבירו חוק דיקטטורי אחד הם יעצרו. ההיסטוריה וגם ההתבטאויות שלהם וגם הרבנים שלהם מלמדים אותנו שהם לא יעצרו. אם רק נמצמץ הם ירוצו חזק ומהר יותר עם ההרס והחורבן, או כמו שבן גביר אמר שבוע שעבר, רוצו לגבעות, יש לכם גיבוי מלא ממני. בושה, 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 בושה. ההיסטוריה עקובת הדם של העם שלנו ודאי הביאה כל אחד ואחת מכם לשאול את עצמו לפחות פעם אחת בהיסטוריה שלו,
מה הוא היה עושה אם הוא היה חי בתקופה בה משטר חשוך מאיים להשתלט. זה הרגע, חברים. הוא קורה עכשיו, לא עוד מעט, לא בעתיד. עכשיו, בישראל מכהנת ממשלה שחברים בה אנשים קנאים חשוכים, והם מתכננים בשבועות הקרובים לרסק את כל הבלמים וכל הרסנים סביבם, ואנחנו לא ניתן. זו לא זכות, זו חובתנו. כל אחד ואחת מאיתנו שאי פעם אחז בדגל. זו חובתנו כלפי הדורות המייסדים, כלפי ההורים שלנו, כלפי עצמנו. זו חובתנו כלפי הישראלים הרבים שנפלו על הארץ הטובה הזו, וכלפי הדורות הבאים שרוצים וצריכים לחיות במדינה יהודית ודמוקרטית. דמוקרטיה, דמוקרטיה. זהו המאבק, אני לא מגזים, זהו המאבק הכי חשוב בהיסטוריה של עם ישראל. זה מאבק על נשמתה של המדינה, מאבק פנים אל פנים בין ערכי הציונות והיהדות האמיתית המתונה לבין ערכי הקיצוניות והקנאות הדתית. ולאותם קיצוניים קנאים חצופים שקוראים למחאה שלנו אלימה ואנרכיסטית, אתם שבמחאות שלכם נרצחו אנשים, שקראתם לסרבנות המונית, שאתם שורפים כפרים, אתם שורפים מוסכמות, אתם שורפים כאן כל חלקה טובה, אתם לא תטיפו לנו מוסר. זהו מאבק שאין צודק ממנו ואין דמוקרטי ממנו.